שנים פחות, כאילו יש המון רבדים. נגיד לדוגמה, המיקום של כדור, נגיד כדור הארץ מסתובב כל הזמן, אבל המיקום שלו נשאר, נכון? ויש לו כאילו, יש, הוא נגיד שהוא מסתובב בצורה כזאת, כאילו יש כל מיני תהליכים שחלקם משתנים יותר וחלקם משתנים פחות, עד שבסופו של תהליך אתה מגיע לדבר שלא משתנה אף פעם. מה לא משתנה אף פעם? מה הדבר היחיד שלא משתנה אף פעם? מה שלפני הגדרות בפועל? יש פה עכשיו עולם. מה הדבר הכי? המקום. גם המקום משתנה. למה המקום משתנה? רגע, למה המקום משתנה? רגע, לא, לכאורה המקום לא משתנה. למה לכאורה המקום לא משתנה? כי המקום הוא X קבוע, והוא לא משתנה, הוא נפח קבוע. אבל למה הוא כן משתנה? בגלל הזמן, כי יש כל מיני אינטראקציה בין הזמן למקום. כל הזמן יש שני כוחות, זה לא שיש לך רק מקום. המקום הוא לא הראשון. זה לא שיש מקום ועליו יש הכל. וזה לא שיש זמן ועליו יש הכל. יש כלום ועליו יש מקום וזמן. זאת אומרת, שמה הדבר הכי שלנו? נכון, ההוויה הבסיסית. ושתזכור שכלום זה לא מקום ריק. תזכור את זה. כלום זה לא מקום ריק. כלום זה כלום. כאילו, אי אפשר להבין את זה, כי זה כאילו... תדמיין מקום ריק, ועכשיו תדמיין שגם זה לא נמצא. כאילו, אל תחשוב על כלום, אתה יכול לחשוב. כלום זה כלום, אי אפשר להגדיר את זה בפתח. אתה לא יכול לחשוב על זה. לכן זה כלום. ההפך של היש, עכשיו, למה גם הכלום הוא משהו? כי הוא ההפך של היש. כי הוא ההפך של היש, הוא עדיין משהו. אתה יכול להגדיר אותו על ידי ההפך שלו, לכן הוא גם משהו. כשאנחנו מגדירים אותו, הוא משהו. הוא תמיד משהו. דרך אגב, איך אפשר להעלים כלום? אני אומר שאפשר, איך אפשר? מאוד פשוט. יש אנשים שחושבים שהכלום זה הדבר הראשון שהיה. למה? כי הוא לא יכול לא להיות קיים. אבל למה גם הכלום זה לא הדבר הראשון? שגם הכלום הוא לא מחויב במציאות. גם מחויב במציאות הוא לא מחויב במציאות. למה? כי יש לו ההפך. כי יש לו ההפך. אתה יודע מה ברא את הכלום? מה ברא את היש? הכלום. אתה יודע מה ברא את הכלום? היש. מה ברא את היש? הכלום. מה ברא את הכלום? היש. אז מה מחויב המציאות? אה? אז מה כן מחויב? בוא נלך ככה. מי ברא את העולם? אלוהים. אוקיי? נניח. אלוהים ברא את אלוהים. אז אני אספר לך סיפור. העולם שלנו קיים איקס זמן. לפניו מה היה? היה רק אלוהים. אלוהים ברא את העולם. אתה יודע מי ברא את אלוהים? לפניו היה עוד עולם. שבני האדם בעולם, או העולם, השמיד את עצמו לגמרי, והוא עשה השמדה כל כך גדולה, עד שהעולם השמיד גם את המקום ואת הזמן, ואז נוצר אלוהים. זאת אומרת, מי יצר את אלוהים? בכלל עולם. זאת אומרת, קודם כל היה עולם, שהעולם עבר תהליך מסוים של השמדה עצמית מוחלדת שהשמידה את ממד הזמן והמקום, ואז נוצר אלוהים. ואז אלוהים הזה יצר את העולם. זאת אומרת, נכון? ואז בעצם אפשר לעשות שני כוחות, אה? השתוות. מה מצחיק? כי זה... אין לזה סוף. יש כאורה כזאת שלמור, לא משנה, שהעולם ברא את אלוהים במובן של... מה זה? הרי יש מציאות שיש בתוכה עולם של שינויים ועין. אין סוף, ריק, כלום, איך שתקרא לו. לפני הבריאה. אבל הם נמצאים על רצף מסוים, יש לפני ואחרי. אז אתה יכול להגיד מה היה לפני הלפני, כאילו מה היה לפני הכלום? לפני הכלום היה יש. אתה יכול להגיד, תודה, אם בראת הוא, אין, אם בראת הוא, יש. כי זה בעצם תהליך, כאילו אם יש לנו כלום שמתפצל ל... אם יש לנו מפץ גדול או מפץ קטן שהופך להיות עולם, בהיגיון יכול להיות גם תהליך הפוך. זאת אומרת, אתה יכול לומר, אתה יודע מה היה לפני המפץ הגדול? כתיאוריה. אחר כך אני אגיד מה באמת היה. אבל כתיאוריה, אם אנחנו אומרים שהיה מפץ גדול, שהיה נקודה שהתפצלה לכל העולם, מאוד יכול להיות שגם היה תהליך הפוך. ואז אני יכול לומר שהיה, קודם כל היה עולם, שהיה בו תהליך הפוך מהמפץ הגדול, מה שנקרא התכווצות היקום. כמו שהמדענים גם אומרים, אומרים יש התפשטות היקום והתכווצות היקום. בסוף זה חוזר לנקודת ההתחלה, ואז אולי זה מתפשט, וכל פעם חוזר ומתחיל מההתחלה. עכשיו, זה מתחיל בנקודה. כן, אבל זה מתרחב, ואז זה יכול, זה כאילו כמו נגיד נקודה שמתרחבת, ואז חוזרת חזרה לעוד פעם לגודל של נקודה. כאילו לגודל אינסופי, ואז עוד פעם זה מתחבר לך. שזה כל רגע ורגע. אלי כאן, פשטות היקום והתכווצות היקום. אבל מה האמת? רגע, מה שאני בעצם בא לומר, שגם אלוהים הוא לא מחויב המציאות, כי גם אפשר להעלים את אלוהים. איך? כל דבר מעלים את אלוהים, כל דבר שהוא לא אלוהים, זה מעלים את אלוהים. לצורך ההגדרה, בהגדרת זה אלוהים,
מי ברא את העולם? אלוהים. זה היד שלי ברא את העולם? לא. אם היא לא ברא את העולם, אז היד שלי ילים את אלוהים. או שזה אלוהים או שזה לא אלוהים. אם זה לא אלוהים, אז זה אומר שהיד הזאת היא קונטרה לקיומו של אלוהים. גם וגם. השאלה היא איך מסתכלים על זה. אם אתה מבין שזה ישות אחת, שזה גם וגם. אם אתה מבין שיש אלוהים, אז זה גם נפרד. נכון. אם אתה אומר שיש אלוהים, אתה בעצם הגבלת אותו. כי אמרת שיש אלוהים ולא אלוהים. בעצם הגבלת אותו. הרעיון הוא פשוט, גם הכלום, אז איך מעלימים כלום? על ידי ההפך שלו. כל דבר אפשר להעלים אותו על ידי ההפך שלו. איך מעלימים כלום? עושים מקום וזמן, והעלמנו את הכלום. לפחות העלמנו אותו חלקית, אוקיי? ומה האמת? מה היה לפני העולם? מה היה לפני הכלום? לא היה לפני ואחרי. כל מה שאתה מדבר עכשיו זה דיבורים, כדי להסביר לשכל, אבל בעצם הכל היה תמיד בו זמנית. גם הכלום הזה, גם ההפרדה, גם החיבור של הזמן. הכל היה, זה לא מספיק טוב. בהגדרה שאומרים, היה, זה לא מספיק טוב. ההבנה שזה אחד, היא התשובה. ההבנה שהיש והאין הם ישות אחת, זה השכל היחיד שבו נגמר לך השאלה. אם אתה תחקור מספיק טוב כל דבר בעולם, אתה נסה להבין מהו, בסוף תגיע למקום וזמן, ולמה גם המילה, ואם תגיע למקום וזמן ותבדוק מה זה מקום וזמן, תגלה שזה, מה זה מקום וזמן? ההפך של מקום וזמן. מה זה ההפך של מקום וזמן? כלום. דבר שלא נמצא בשום מקום ולא נמצא בשום זמן, הוא כלום. ועכשיו תבין שהכל זה אחד. ואז בעצם לא היו שום תהליכים. אבל צריך להבין שזה אחד. זאת אומרת שהכל אחד, אחד מוחלט. זאת אומרת, כל מה שנכון לגבי הכלום, נכון לגבי היד הזאת, וכל מה שנכון לגבי היד הזאת, נכון לגבי הכלום. מה החיוך? מה פשר החיוך? שאתה מתעקש להגיד שהכל אחד, שבעצם זאת ההבנה המשמעותית ביותר, שזה התחיל עם שיוסי התחיל עם השאלה הזאת, שהכל אחד, שאז אין כלום בכלל. עכשיו, אחת הטעויות הכי נפוצות בעולם, אנשים מחפשים מנהיג ללכת אחריו. מחפשים. וכשהם מחפשים, אולי אמרתי את זה כבר פעם, מחפשים מישהו שיראה חיצונית שהוא רוחני. אבל העניין הוא שאם מישהו אתה רואה עליו כלפי חוץ שהוא רוחני, אז הוא לא רוחני. למה? כי אם הוא באמת היה, מה זה אדם רוחני? בנם שמתעסק ברוחניות. אבל אם הוא עדיין מתעסק ברוחניות, אז הוא לא רוחני. כי הוא עדיין עושה הפרדה בין רוחניות לגשמיות. גם להפך, בן אדם אומר, אני גשמי, לא מעניין אותי רוחניות. אם אתה גשמי, אני רואה אותך נהנה בצורה גשמית מדברים רוחניים. אתה לא מספיק גשמי, כי אם היית ממש גשמי, אז היית מסוגל ליהנות מכל דבר. כל דבר היית נהנה ממנו. אם אתה כל כך גשמי. אתה אומר, לא, זה רוחני, אני לא יכול ליהנות מזה. אז אתה לא מספיק גשמי. אותו דבר רוחני, רוחני לא יכול ליהנות מהגשמי. עכשיו, מה שאני בעצם בא לומר, יש פה עניין שלא רואים אותו, כי בחיצוני, האמת נראית כמו שקר. האחד נראה כמו שניים. העושר נראה כמו סבל. כלפי יש פה שני דברים שקיימים בו זמנית. גם יש לנו את המקום הזה, וכל אחד זה תודעה נפרדת, וגם יש לנו חיבור באחדות מוחלטת. זה כל כך אחד, שזה אפילו לא קיים. זאת אומרת, כי זה לא רק שהמקום מחבר אותם, כי אם המקום מחבר אותם, אז הם עדיין נמצאים בנקודות אחרות במקום, זה עדיין לא אחד. אם נגיד, מה אתה אומר? אתה אומר, אוקיי, כל הדברים האלה מחוברים, איך הם מחוברים במקום? אבל זה עדיין לא אחד מוחלט, כי זה עדיין כל אחד במקום אחר. האחד המוחלט זה מה שיש מחוץ למקום, האין מקום, ששם גם אתה לא יכול להגיד שכל אחד במקום אחר, כי זה לא נמצא בכלל. והרעיון הוא שזה אותו דבר גם ברמת החוויה. זאת אומרת, בסופו של התהליך לגבי היציבות הרגשית, בסופו של דבר אתה גם וגם. אתה גם בנפרדות וגם באחדות בו זמנית, כי שני משות אחת, זה הסוף. וזה כל הזמן מעצים את עצמו יותר ויותר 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 ויותר.